הילדים, זאת שוב חמוטל, אז בעוד יומיים אנחנו חוזרים אל הגנים, ואני מניחה שמאוד מתרגשים ואולי קצת חוששים אלה מכם שהולכים לגנים חדשים. גם אני מתרגשת ומחכה כבר להכיר את הילדים החדשים שיהיו אצלי בגן השנה. והשנה, בניגוד לשנים קודמות שההורים נכנסים לגן, השנה בגלל הקורונה ההורים לא יכולים להיכנס לגן. האמת שאצלי בגן אני כבר רגילה לזה, כי אני לא עושה קליטה עם הורים, אבל בדרך כלל עושים קליטות עם הורים. ואני רוצה קצת להסביר לכם איך זה יהיה, ולנסות לתת טיפים לתחילת שנה יחסית רגועה. אז אני בטוחה שכל הגננות שתהיו אצלם מחכות ממש שתגיעו, ומכינות דברים וחושבות איך להרגיע ואיך להקל עליכם את הכניסה החדשה אל הגן החדש. ובטוח חלקכם הולכים אולי עם ילדים שהם מכירים ואז זה יותר קל, וחלקכם הולכים לגן שהם לא מכירים, אבל בטוח יש שם ילדים שהם בני גילכם, שהם אוהבים את אותם דברים, ושתתחברו ממש ממש בקלות ומהר. מה עוד? אני ממליצה לבוא בבוקר, לתת את החיבוק להורים, להגיד שלום, להיכנס אל הגן, ולהסתכל בגן, ולמצוא את המקום שהכי הכי הכי מגרה אתכם, והכי גורם לכם לרצות. המשחק, הפינה, הדבר שאולי לא היה לכם בגן שנה שעברה והשנה יש, או משהו שהיה ונורא אהבתם לשחק, משהו שבא לכם ולהיות שם. תסתכלו על אנשי הצוות ותראו מי נעים לכם, מי החיוך שלא מזמין אתכם, מי העיניים, האנרגיה, הקול שלא מרגיע אתכם, ותלכו, תהיו לידו, תעזרו בו. ממליצה מאוד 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 להביא דברים מהבית, איזה חפץ, צעצוע, תמונה, משהו שיקל עליכם, ולהיות בדרך כלל הגננות מרשות ככה בימים הראשונים, ככה להיות איתו. תזכרו שבאמת הגננות והצוות עשו הכל כדי שיהיה לכם קל ונעים, ושזה יעבור בקלות, ושתכירו את החברים החדשים ואת הגן. תזכרו שמהר מאוד זה עובר התקופה הזאת החדשה, ואתם נהנים להגיע ונהנים מהגן, ואני בטוחה שיהיה לכם כיף. ומאחלת לכולנו שתהיה שנה בלי בידודים, בלי סגר, שנה שלמה שבאים לגן ולומדים ונהנים ומתפתחים, שיהיה לכולם בהצלחה, לגננות ולילדים ולהורים. ביי.